שלום לכולם, מוריי ורבותיי, הדגמה של הפטרה לחן אשכנזי מפרשת שמות, כל התורה וכל הנביאים אצלי באתר, בלוי סודרי בגוגל, וגם חמש מגילות, בכל הלחנים, ספרדי מרוקאי, ספרדי ירושלמי ואשכנזי. הבאים ישרש יעקב, יציץ ופרח ישראל, ומלא אופן תבל, תנובה, כמכת מכהו, היכהו, אם כהרג הרוגיו. סליחה? הורג, בססעה, בשלחה התריבנה, הגה, ברוחו הקשה, ביום קדים, לכן. בזאת יכופר עוון יעקב, וזה כל פרי הסיר חטאתו בשומו, כל אבני מזבח כאבני גיר מנופצות, ולא יקומו אשרים וחמנים, כי עיר בצורה בדד נווה, משולח ונעזב כמדבר, שם ירעה עגל ושם ירבץ, וחילה סעיפיה בבוש כצירה תשברנה, נשים באות מאירות אותה, כי לא עם בינות הוא, על כן לא ירחמנו עושהו, ויוצרו לא יחוננו. ברשותכם, מספר הערות לשוניות, כי לא עם בינות הוא, רק להידור של קריאה, לא לחשרותו, אלא להידורו של הקריאה, הידורה של הקריאה. אדם יכול לומר, הטעם נמצא בלא ובבינות. אז אדם שלא מיומן יכול לומר, כי לא עם בינות הוא, וזה לא מה שכתוב. כתוב פה, כי לא עם בינות הוא, מה קרה למילה עם? אין בה שום טעם. אז היא הופכת להיות נספחת למילה בינות, כן? ולכן יש מקף, שהוא מקיף אותה עם המילה הבאה. כסימן תעשו לכם כמו מסמר או סיכה שמחברת. בדרך כלל זה מילה קצרה, לא תמיד, לפעמים גם מילה ארוכה. אבל פה, אז להידור, ומכאן תקישו לכל התנ"ך, להבחין איפה הטעם. כי לא עם בינות הוא... בעם אין כלום, כן? וכיוצא בזה אלפי הערות לאורך כל התנ"ך, אנשים לא מודעים לזה, ולהידור של הקריאה זה כדאי, ולפעמים אפילו זה מורגש, ההבנה יותר ברורה, והרבה דברים. ויוצרו לא יחוננו, והיה ביום ההוא יחבוט אדוני משיבולת הנהר עד נחל מצרים, ואתם תלוקטו לאחד אחד בני ישראל. והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור והנידחים בארץ מצרים, או והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים. למשל, סתם הערה, יש הבדל בין המילה אשור, שזה העם, שהוא דגוש בשין, לבין אשור, אשור, רפוי, שאני אראה, כמו שכתוב שם בהושע, בהפטרת תשובה, כנמר על דרך אשור, אשור אראה, אשורנו, כן? זה משנה ממש מה אמרת, פה זה עם, ושם זה אראה. יכול להיות שיש קשר, אבל לדקדוק היבש צריך להבחין. אולי עוד דוגמה, שמתם לב שהקפדתי על קוף וטט במקרה של תלוקטו. כי פה באמת הטט היא מיוחדת, מי שיכול. פה זה לא להידור הקריאה, זה אפילו לקשרות שלה. כי יש לנו 22 יצורים. אנחנו לא נאחד את הטט עם הטף בגלל שאין לנו כוח או יכולת או מיומנות לעשות את זה. נשתדל, כן? וכן קוף וקף. הרי סתם פילוסופית, תחשבו, סברה ישרה, לפני שאנחנו מסתכלים בספרים של הראשונים והאחרונים בדקדוק,
אם יש לנו שני גרפמות, צורות גרפיות, אז יש גם שני פונמות. למה השם עשה את זה? סתם לקישוט. כנראה שצריך לבטא את זה שונה מזה. זה לא לקישוט. כן? אחרת אפשר לצמצם מ-22 יצורים ל-21, ומ-21 ל-20, ומ-20 גם ל-19. ככה נשאר עם 17 בסוף. ולכן, המקובלים מסבירים שהאור שאתה מוריד בכלי הזה של האות הוא הרבה יותר מרובה, בפרט בקריאת שמה או בפרשת זכור, כשזה דאורייתא, הרבה יותר מרובה ומלא מאשר האור שאתה מוריד כשאתה מצמצם. אז סברה ישרה קודם כל. אבל זה לא רק סברה ישרה, זה הכל מופיע במסורות שלנו, בראשונים, באחרונים, שיש הבדל. הבדל בין גרפמות, הבדל בין פונמות. זה לא סתם ציור אחר. ציור אחר, מוצא פה אחר. כן? אצל הערבים אנחנו רואים שזה מוקפד. אצל מי ש... כל... כן? אז בכל אופן, להשתדל. לפחות במקומות... שיש שינוי משמעות. אם אתה אומר מיטה בתו, שזה מוות, או מיטה בתת, שזה מיטה שישנים עליה. אתה אמרת משהו אחר. זה הרבה יותר גרוע מאשר לומר גפן או גפן. גפן או גפן זה אותו עניין בסופו של דבר. אבל פה מיטה או מיטה, אמרת משהו אחר. כן? אני לא אומר, יש דרגות וכמה אפשר להעיר ולתקן. אבל לימוד לפני חוסך ומביא הרבה יותר... הרבה יותר קל בביצוע כשאתה מכין את זה קודם. וגם אנשים שמים לב אם זה שקורה, הוא מבין מה שהוא אומר, הוא שם לב או שהוא לא. כדאי, כן? לא, לא, יש, בוא נאמר, ככה גם לגבי הקוף כף, תת, תו, וגם כמובן, חת חף. וכן על זה הדרך, כן? שאר היצורים. טוב, נתתי רק דוגמית כאן, אני לא יכול... לפרט ולפתוח את כל הנושא, נסתפק בזה לפרשת שמות. עד כאן.